בצל המחאה הגדולה בתל אביב וברחבי הארץ להחזרת החטופים והחטופות מעזה, מתרחשת כבר תקופה ארוכה מחאה מחוץ לאולפני הטלוויזיה המרכזיים. אפרת לוי ויונתן פורט לובנסקי, ממנהיגי מחאת האולפנים, נמצאים איתנו כאן כדי להסביר מה עומד מאחורי ההפגנות ולמה הם בוחרים לא להפגין מול ערוץ 14. אפרת, יונתן, תודה רבה שהגעתם לתוך האולפן שלנו היום, בניגוד למחאה שלכם שהיא מחוץ לאולפנים. בואו תחזרו איתנו אחורה ותתארו איפה קמה המחאה שלכם ולמה. אנחנו כן הפגענו בהתחלה קצת מול ערוץ 14, ואז בעצם תוך כדי, אחרי השביעי לאוקטובר, משהו התבשל לנו בבטן ולא הבנו בדיוק מה, משהו מפריע לנו מול הערוצים האחרים. אבל הרגשנו שמשהו, שהם לא עושים את העבודה שלהם בתקופה החשובה הזאת והקריטית הזאת שאנחנו נמצאים בה, והם לא זועקים את העסקה עכשיו. אנחנו עדיין לא ידענו בדיוק להגיד מה באמת הפריע, והמסרים באמת והמילים גם באו אחר כך, אבל הרגשנו שמשהו לא בסדר, שלא ייתכן באמת באירוע הבלתי אפשרי הזה שמתרחש, הקול הזה של עסקה עכשיו לא מספיק חזק וברור. כן. יונתן, אולי תוסיף עוד, כי אתה יודע, אני רגע אתגר אתכם ואגיד שאנשים שמתנגדים לעסקה, הם כמובן בעמדת מיעוט במדינה, אבל הם קיימים, והם טוענים שבערוצים המרכזיים דווקא לא נותנים מקום לדעה שלהם, ודווקא מדברים בעד עסקה בצורה מאוד משמעותית. אני חושב שכשהתחלנו להפגין, כשבעצם התגבש הרעיון של ההפגנה, זה לא היה, למשל בערוץ 14 בזמנו, אנחנו הפגנו שם, אלו היו הפגנות שבאו מהרבה מאוד זעם על ההתבטאויות שלהם. וכאן דווקא זה משהו שהתגבש לאט לאט, וההחלטה שלנו הייתה לבוא ולדבר איתם. ואני למשל, אחרי השביעי באוקטובר, מן הסתם אתה תקוע בבית, ואתה מתחיל יותר לראות חדשות, כי זה מה שקורה מסביבך, וכל הדיבורים הגיעו פוליטיקאים, זה היה עוד לקראת העסקה הראשונה, היחידה. והתחילו לדבר על המחיר הכבד, עסקה מופקרת, זה הפך לממש לסיסמה של בן גביר, אלפי מרצחים משוחררים, ואמרתי, רגע, זה לא הנתונים שאני מכיר. אין, גם הראו שלא היו, לא הייתה כמות הנרצחים שהייתה בשביעי באוקטובר, לא הייתה בשנים שלפני. והתחלנו להסתכל על הנתונים, והתחלנו איכשהו, אני התחלתי לחשוב על מה שהם אומרים, גם השוויתי את זה מול חברים, אז הנה תקועים בבית, בוואטסאפים, והתחושה הייתה שבתקשורת לא באמת מתארים את המציאות כפי שהיא. וכשמגיע מישהו וצועק המחיר הכבד, לא באים ואומרים לו, אני בוגר כלכלה, אז המחשבה כאילו כשמדברים על מחיר, אתה מדבר על ערכים ומספרים. שואלים אותו, למה הכוונה? והגיעה אז למשל נועם דן, הדירה, והיא דיברה איתם, היא אמרה, יש רק 570 אסירי עולם. אני הלכתי ואני הסתכלתי גם על הנתונים האלה בעקבות האמירה שלה, ובאמת, ולפחות היצר שלי להפגין מולם היה כדי להגיד, רגע, תלמדו את המספרים, תלמדו את העובדות, ובאמת ההפגנה הראשונה שקמה הייתה סביב נושא החטופים, היא הייתה גם במקום לדבר ולהרגיש יחד עם כל הדיבור והתחושת ביחד ומתפללים לשובם, שזה עוד היה, זה עוד היה ינואר. זה היה, אנחנו פה כדי להפגין על עסקה עכשיו, אנחנו פה כדי לדבר על התכלס. ומשם זה התגלגל לעוד הרבה מאוד נושאים סביב העיתונות הישראלית. אבל בוא רגע באמת, עדיין בסוגיית החטופים, אז אתה מדבר על פער בעובדות, שככה אתה זיהית וסימן לך שמשהו לא בסדר, אבל אתם מתייחסים גם לעניין המסגור, לעניין איך מדברים על החטופים, עם החטופים, מה בולט לכם שם? קודם כל, העניין הזה שבמשך תקופה כל כך ארוכה, כן, הדיונים האלה של בעד ונגד עסקה. זאת אומרת, מהמקום הזה באמת של מגדל השן, באולפנים הממוזגים, מדברים על משהו שהוא פה בבסיס שלנו ובמהות שלנו.
ובעצם נרמול ההפקרה הוא בזה שאומרים שיש פה את ה... שכן נותנים את המקום ומקום נכבד לדעה של הנגד עסקה. עכשיו, מבחינתי זה בסיס הקיום שלנו. אין לנו משהו אחר חוץ מזה. כאילו, גם לא יהיה פה משהו אחר אם, לא, אם החטופים לא יחזרו הביתה. ואנחנו רואים הרי מה קורה. עכשיו, הזעקה הזאת לא הייתה מההתחלה. נתנו את הזמן, נתנו את הצ'אנס. ובהתחלה התקשורת ממש שיתפה וישרה קו עם המסרים של הממשלה. זאת אומרת, עם המלחמת אין ברירה, עם רק לחץ צבאי, ואין לנו ברירה, אין לנו ברירה. ובעצם כל המקום הזה של העסקה די נדחק הצידה, מבחינת באמת העיסוק המהותי בו, ומעבר לזה שגם עד היום לא נותנים במה ליוזמות אזרחיות. לדוגמה כמו פורום יום שאחרי. אוקיי? למרות שהיו פניות לערוצים, כי יש פתרונות. צריך גם כאילו לספק את האינפורמציה הזאת. האם באמת זה רק מלחמת, האם באמת רק אין ברירה ורק לחימה? כאילו בואו רגע תסתכלו על הדברים האלה, תיתנו במה, תספקו את הידע, תספקו את הידע לגבי כמה באמת אסירים יש. מאוד קל להגיד אלפים, אלפים, כן. אלפים, אבל אנחנו יודעים הרי שכבר בימים האלה כל הזמן משתחררים גם אסירים. אתם יודעים, אי אפשר לדבר על ביקורת על התקשורת בלי להתייחס לסוגיית ראש הממשלה והעובדה שהוא לא התראיין בתקשורת הישראלית כל תקופת, כל משך המלחמה, ולעומת זאת הוא כן מקבל את הפריים טיים שהוא מבקש בכל הערוצים. השבוע זה היה מה? 40 כמעט דקות. 40 דקות שהוא עמד והצביע והסביר. ואולי באמת גם אנחנו כאזרחים צריכים להעמיד איזשהו תמרור עצור ולהגיד, לא בכל מחיר. אנחנו גם פנינו לתקשורת בנושא הזה. זאת אומרת, אין לי שום בעיה, אומרים לי, לא, ואז אומרים, לא, אי אפשר לא לשדר. אז אני אומרת לו, מי קובע? כאילו, מה זה לא? הרי 21 רעיונות הוא כבר ביצע לערוצים זרים, אפס לישראלית. 5 דקות לפני המהדורה הם מוציאים גם את ההודעות דרך המשרד, כדי שלא יהיה את הזמן לבדוק ולהעמיק בנושא, בידיעה הזאת. ואותו דבר עם המסיבת עיתונאים הזאת. זאת אומרת, יש פה בעיה, אבל וזה העניין. כי ככל שהתעמקנו וככל שחלף הזמן, הבנו כמה הברוך גדול. ואין מה לעשות, מ-2018, כשבעצם כשטייקון בודד יכול לשלוט בערוץ תקשורת, זה היה תיקון לחוק שעשה קיש דרך אגב, לא יכולה להיות פה באמת תקשורת חופשית, כשבעצם בעל הון שולט בערוץ וצריך את הממשלה כדי לעשות עוד הון. יש פה איזושהי משהו בבסיס שלה שהוא... כן, נראה שאתה רוצה להוסיף. אז אני רוצה רגע שתכניס אותנו לאיך זה נראה בשטח. אתם מגיעים אל מחוץ לאולפנים ומנסים לייצר שיח עם העיתונאים שעוברים לידכם. תתארו קצת מה אתם שומעים, מה התגובות שאתם מקבלים. ההפגנה עצמה עברה איזושהי אבולוציה. בהתחלה באמת הכוונה שלי ושל אפרת הייתה באמת לבוא ולייצר שיח, לעמוד שם בכניסה. להפגנה הראשונה הגיעו 50 אנשים, ודפקטו השער הראשי היה כמעט חסום. רק מעצם כמות האנשים, עכשיו הכמות התמתנה, ואנחנו בעצם עומדים ועוזרים להם, כלומר... והתגובות? לעצור אותם. התגובות, יש עיתונאים או עובדים ברחבות חדשות שלא לא ממש מבינים מה אנחנו רוצים מהם. כשאנחנו מדברים איתם, אנחנו מדברים איתם גם על זה שבמדדים עולמיים התקשורת הישראלית היא לא נחשבת לחופשית. לעומת כל מדדי הדמוקרטיה, דווקא התקשורת אצלנו היא באחד המקומות הפחות טובים. כלומר, עם כל מה שאפשר, עם כל הביקורת על הממשלה ועל בעיות במדינה, יש דברים שאנחנו עוד נמצאים במקום יותר טוב מהרבה מהעולם, עם כל מה שיש לתקן, התקשורת שלנו נמצאת פשוט במקום מאוד מאוד נמוך. וכשאנחנו באים ומדברים איתם על זה, או כשאנחנו באים ומדברים איתם על למה לשדר את ביבי, או על השיח על החטופים, שבאמת אין פה שיח של, שאי אפשר לייצר פה שיח של בעד ונגד, כן. ושאין שיח מציאותי על האם אפשר להחזיר אותם רק דרך לחץ צבאי. הם מתנהגים הרבה פעמים כאילו, מתנהגים הרבה פעמים כאילו הם לא יודעים על מה אנחנו מדברים איתם.
טוב. תודה שהגעתם לאולפן שלנו, יונתן פורט לובנסקי ו... לובנסקי, סליחה, ואפרת לוי, תודה רבה. אנחנו רק... לשניכם. במילה. שים אומץ, שיהיו אמיצים. הדבר הזה, כאילו מה שבאמת קורה עכשיו, אי אפשר להישאר על הגדר. תודה רבה לשניכם, תודה גם לכם הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם מקבלי החלטות, תחזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו.